קיקי, קניתי לרכב שלי כמה דברים. נתחיל מהחשובים ביותר. קניתי מלא כרטיסים כאלה לשים על רכבים של נהגים. סתם, זה בדיחה, אני לא באמת אעשה את זה. יש לי כאן you parked like an idiot, ואז אם הופכים, אני יכולה לסמן את הסיבה ללמה הוא עשה את זה. אם הוא חנה בחניה פרטית, או לא יודעת מה, ככה לשים להם על החלון. ואם אני ממש זוהמת, כתוב כאן תלמד איך להחנות, אתה בטעות חנית כמו חור. תמצא את העזרה שאתה צריך לפני שאתה הופך לראש חרה שכולם שונאים. נקסט! זה להגה. תקשיבו, אני קצת מתקשה עם זה, אני לא אשקר. זה לא מתלבש. נראה לי שההגה שלי גדול מדי. אוקיי. שב! ארצה! בטח השכנים שלי חושבים שאני חולת נפש. זה לא נכנס. תקשיבי, חם בחוץ. את צריכה לשמור על עצמך מהשמש יפה שלי. אוקיי. יש לנו את זה. גם חם בחוץ ואני עם חולצה ארוכה. אני לא ידעתי שחם. אף אחד לא התקן אותי. איזה יופי. כל הכבוד. קניתי לה מברשת שלא יהיה אבק. קיקי לא הולכת להיות כמו הרכבים של אחרים. So pick me. היא הולכת להיות נקייה. אתם רואים שקצת דסטי פה? כבר לא. אני צריכה למצוא איפה לשמור את זה, בינתיים זה ייזרק. תחתיות עם יהלומים אדומים לכוסות. אנחנו רואים פה מוטיב חוזר, נכון? אחד לך. אוי, זה לא במידה. לא נורא. אחד לך. בעיקרון, אם באמת בא לי שזה יחזיק כוסות, זה לא עובד. כן. אבל זה יפה! קניתי מדבקה כזאת שכתוב Please be patient, just a girl. אוקיי, זה מחברים ל-USB וזה אמור לעשות אורות, בואו נראה אם זה עובד. לא, זה לא עובד. לא, התנעתי את הרכב. רואים משהו? כן, אכזבה. טוב, השאר די עובד טוב בלילה, אז אני אחזור אליכם בלילה. ומסתבר שזאת לא הייתה כל הזמנה, אז חלק 2.